בסרטון זה תלמדו כיצד לערוך סרטונים באמצעות האתר קאפווינג. תודה שחזרתם לסרט נוסף של ווקי טכנופדגוגיה. בשלב הראשון פתחתי את דפדפן הכרום שלי ואני כותב בשורת הכתובת קאפווינג. לוחץ על Enter ונכנס אל הקישור הראשון capwing.com. כדי להירשם חשבון הגוגל שלי, אלחץ על המשך בתור והשם שלי שמופיע כאן בהמשך. כעת רוצה להתחיל לערוך סרטי וידאו. אלחץ על Create New Project. באפשרותכם ליצור קנבס לבן ריק ולהעלות אליו לאחר מכן סרטונים, תמונות, טקסטים וכן הלאה, או שתוכלו להעלות סרטון מהמחשב שלכם ולערוך אותו, או שתוכלו להדביק קישור לסרטון כלשהו שנמצא ביוטיוב, ואפשרויות נוספות אחרות כגון סרטון מהגוגל דרייב שלכם, מהגוגל פוטוס, או Try a Sample. אלחץ על Start with a Blank Canvas. נוצר לי קנבס ריק ואני רוצה לקבוע את הגודל שלו. תוכלו לקבוע בצד ימין את גודל המרחב שעליו אתם עובדים בלחיצה על Custom Size. קבעו כאן את הרוחב וקבעו את הגובה בפיקסלים. לסיום, לחצו על Done. ישנם יחסים שמוגדרים בצד ימין שמומלץ להשתמש בהם כגון 1 על 1, שמתאים בעיקר לפוסטים באינסטגרם, 9 על 16, שמתאים בעיקר לפוסטים לטיק טוק, ו-16 על 9, שמתאים בעיקר לפוסטים ביוטיוב. במידה ותרצו שהסרטון שלכם יוצג ביוטיוב, בוואטסאפ וכן הלאה, מומלץ לבחור ב-16 על 9. בצד ימין נבחר את צבע הרקע של הקנבס. נלחץ על הצבע הקיים ונבחר כל צבע שנרצה מכאן, או שנוכל לבחור צבעים באמצעות הקשת והבהירות וקהות. הצבע הנבחר בסופו של דבר יופיע כאן בחלק התחתון. אלחץ על צבע מסוים ואלחץ במקום כלשהו על הרקע. במידה וארצה לדגום צבע מתוך תמונה, אשתמש בדוגם הצבע. במידה ותרצו לשנות את איכות התוצר הסופי שלכם ולהעביר אותו מ-720 ל-1080, לחצו על High 1080, אולם שימו לב שזה כרוך בתשלום. כעת ארצה להתחיל להוסיף אל הקנבס שלי תמונות ו/או סרטונים. אלחץ בצד שמאל על Media ואלחץ על Add Media. כעת אוכל להעלות קובץ מהמחשב, אוכל להדביק קישור לסרט מיוטיוב, אוכל להעלות קובץ מהדרייב או מהגוגל פוטוס שלי. אלחץ כעת על קליק אחד במרכז המסך, ועלה לכאן סרטון. אמתין שהסרטון יטען. בצד שמאל תוכלו לראות את אחוז הטעינה. כמו כן, ניתן להעלות גם תמונות. אלחץ על Add Media, אלחץ במרכז המסך ועלה תמונה מסוימת. אוכל גם להעלות קבצי קול. אלחץ על Add Media, אלחץ במרכז המסך ואבחר קובץ קול כלשהו שמסתיים בסיומת MP3 ואלחץ על Open. אמתין שכל הקבצים יעלו. לאחר שכל הקבצים נטענו, הם יישארו באזור שנקרא Media. בואו נעבור על הסרגל שבצד שמאל. ב-Layers ניתן ליצור שכבות. ניתן ליצור מספר שכבות ועליהם יהיו אלמנטים שונים. באמצעות טקסט אוכל להוסיף אלמנטים טקסטואליים. בווידאו אוכל להוסיף סרטוני וידאו שקיימים בתוך המערכת הזו. אוכל גם להשתמש בתיבת החיפוש כדי לחפש. אוכל לעבור ל-Images כדי לחפש תמונות. Elements כדי להוסיף אלמנטים. ותבניות, templates. שימו לב שאותם אלמנטים נמצאים גם כאן, videos, images ו-elements. באמצעות אודיו אוכל להעלות קובצי קול מהמחשב שלי, או לחפש קובצי קול שקיימים כאן, או ללחוץ על record ולהקליט את עצמי. כמו כן, אוכל לעבור ל-sound effects ולחפש אפקטים קוליים שנמצאים במערכת. באמצעות record אוכל להקליט את עצמי, או הקלטה קולית, או להקליט את המצלמה שלי, או להקליט את מסך המחשב שלי, או להקליט גם את מסך המחשב שלי וגם את המצלמה.
באמצעות מור תוכלו להוסיף אלמנטים נוספים. אתחיל במדיה. אעלה לכאן את סרט הוידאו שהעליתי. אגרור את סרט הוידאו אל המסך. שימו לב שכאשר סרט הוידאו מופיע, הוא מכסה את כל הקנבס. אני יכול ללחוץ עליו לחיצה אחת, ובאמצעות ידיות האחיזה להקטין אותו ולמקם אותו על חלק מהקנבס. בחלק התחתון מופיע ציר הזמן של הסרט, שמתחיל בצד שמאל ב-0 ומסתיים בצד ימין, במקרה זה כ-16 דקות. כאשר הסרט שלי מסומן, אוכל לטפל במאפיינים שלו בצד ימין. Edit, Animated, Effects ו-Timing. אתחיל ב-Edit. באמצעות Edit, אוכל לחוץ על Trim ולחתוך חלק מהסרט. שימו לב שהחיתוך הוא אך ורק מתחילת ומסוף הסרט. לדוגמה, במידה וארצה להתחיל בנקודה אחרת, אוכל לגרור את הקו הלבן לנקודת ההתחלה שבה ארצה להתחיל לראות את הסרט, ואת הסוף, אוכל לצמצם גם אותו. בסיום, אלחץ על טרים. במידה וארצה להיות מדויק יותר בזמנים, אוכל להקליד אותם ידנית במקום שבו כתוב Start ו-End. במידה ואני לא רוצה לבצע את השינוי, אלחץ בצד ימין על X. באמצעות Adjust, אוכל לקבוע את המראה של הסרט. אלחץ על Adjust. בסרטון זה תלמדו כי אעצור אותו בלחיצה על Pause. בלחיצה על Play, הסרטון יתנגן. צד ליצור צ'אט. אוכל לשנות את ה-Opacity שלו, כלומר את השקיפות. אוכל לשנות את הבהירות שלו, Brightness. אוכל לשנות את הניגודיות שלו, Contrast. אוכל לשנות את כמות הצבע, ה-Saturation. ואוכל לשנות את הבלר שלו, את הטשטוש. בסרטון זה תלמדו כיצד. לסיום אלחץ על Done Adjusting. באמצעות כפתור Crop, אוכל לחתוך חלקים מהסרטון. לדוגמה, יכול להיות שאני לא רוצה לראות את השוליים שנמצאות בצד ימין ובצד שמאל. לכן אצמצם את האזור שאני מקליט כרגע בסרטון. לדוגמה, אני רוצה לראות רק את האזור הזה. לסיום, אלחץ על Done Cropping. אוכל לשנות את מהירות הסרטון באמצעות כפתורי מינוס ופלוס. לחיצות על מינוס יאטו את הסרטון, ולחיצות על פלוס יגדילו את המהירות של הסרטון, יאיצו אותו. אוכל לסמן V ליד רוורס כדי לראות את הסרטון בהיפוך. אוכל לשנות את עוצמת הקול, לבצע פעולות זום אין וזום אאוט של הסרטון, אוכל לעגל את הפינות של הסרטון, אוכל לקבוע מה צבע קו המתאר שמסביב לסרטון, ואוכל לקבוע את עובי קו המתאר. לדוגמה, אגדיל כעת את עובי קו המתאר, ואשנה כעת את הצבע. לסיום, שימו לב שניתן גם לסובב את הסרטון באמצעות כפתור הסיבוב, ולהניח אותו במקום כלשהו על המסך. אם תרצו לדייק את הסיבוב, השתמשו בכפתורי הפלוס והמינוס של הרוטייט. שימו לב שהשינויים שביצענו מוכלים על כל הסרטון שהעלינו. יחד עם זאת, ניתן היה לשנות רק חלקים מהסרטון. לדוגמה, באזור מסוים אני רוצה להאיץ או להאט את הסרטון. אלחץ על פליי ועצור בנקודה שממנה אני רוצה להתחיל להאט. בסרטון זה תלמדו כיצד ליצור צ'אטבוט באמצעות טופס של גוגל. בואו נראה דוגמה. עצרתי את הסרטון, וכעת אני רוצה להאיץ את הדוגמה. בנקודה שבה ראש הנגן נמצא, כלומר הקו הלבן, אלחץ לחיצה ימנית בעכבר על הסרטון, ואלחץ על ספליט. בנקודה זו הסרט פוצל. אמשיך לנגן את הסרטון עד למקום שבו אני רוצה להפסיק את פעולת ההאצה. בצ'אטבוט מוצגת המורה, והיא אומרת לתלמיד, היי זו אני המורה, אם אתה רוצה אשמח שתשאיר לי הודעה ואוכל לחזור אליך. עצרתי, וכעת אלחץ שוב ימין בעכבר על הסרטון, ואלחץ על ספליט. שימו לב שהסרטון שלנו התחלק לשלושה חלקים. החלק הראשון, לפני המקום שארצה את ההאצה, החלק השני שאותו ארצה להאיץ, והחלק השלישי שארצה להחזיר אותו למצב תצוגה רגיל, כלומר לקצב רגיל. אסמן כעת רק את החלק שאני רוצה להאיץ, וכעת אוכל בצד ימין בספיד להכפיל אותו למשל פי 2.
נחזור בחזרה עם ראש הנגן להתחלה, נדביק את שני החלקים שנפרדו בלחיצה רצופה וגרירה, וכעת אלחץ על פליי. בסרטון זה תלמדו כיצד ליצור צ'אטבוט באמצעות טופס של גוגל. בואו נראה דוגמה. בצ'אטבוט מוצגת המורה, והיא אומרת לתלמיד, היי זו אני המורה, אם אתה רוצה אשמח שתשאיר הודעה והוא יוכל לחזור אליך. שימו לב שחלק מסוים בסרט היה מואץ. באותה שיטה ניתן לשנות את כל ההגדרות שדיברנו עליהן בצד ימין לחלקים מסוימים ולא על כל הסרט. כעת ארצה להוסיף בצד הסרט אלמנטים נוספים שהעליתי אל המאגר. לדוגמה אני רוצה את המחברת, ואני רוצה את הטלפון, ואני רוצה את הצבעים. אוכל להגדיל ולהקטין אותם, למקם אותם במקום הרצוי, לכל אחד מהאלמנטים אוכל לסמן אותו ולקבוע בצד ימין את האג'אסט שלו. לדוגמה, אני רוצה שהתמונה הזאת תהיה צבעונית יותר, אז בסטוריישן אגביר את הצבעוניות, אגביר את הקונטרסט ולחץ על Done Adjusting. התמונה השנייה, אני רוצה אותה לדוגמה יותר שקופה, אלחץ על Adjust ואשנה את האופסיטי שלה ולחץ על Done Adjusting, שימו לב שהיא שקופה יותר וכן הלאה. התמונות התווספו במקום שבו נמצא ראש הנגן. אתקרב מעט באמצעות זום אל האזור שאני רוצה לעבוד עליו. אעשה זאת באמצעות הסליידר של הזום. שימו לב לסרט שלנו. הסרט מתחיל בנקודת האפס, ובזמן 12 מתווספות שלוש התמונות. יכול להיות שאני ארצה שהתמונות יתווספו לפני או אחרי. אוכל להניח את הסמן עליהם ולגרור אותם אחורה או קדימה בזמן. אוכל לקבוע שהם ייכנסו למשל בהדרגה. נחזיר את ראש הנגן אחורה ונצפה בסרט. מכן המורה שואלת, שימו לב שהאלמנטים נכנסו אחד אחרי השני. נסמן אלמנט מסוים ונעבור כעת ל-Animated. באמצעות ה-Animated אני יכול לקבוע כיצד האלמנט ייכנס. זה נכון גם לגבי הסרט וגם לגבי התמונות. לדוגמה, אני רוצה שהוא ייכנס באמצעות פייד. מה שואלת, עם מי אני מדברת? אעשה זאת גם לגבי התמונה השנייה, ופייד לגבי התמונה השלישית. שימו לב שישנם אפקטים נוספים. אוכל גם לקבוע את קצב האנימציה. לדוגמה, אני רוצה שהיא תהיה איטית, סלו. שואלת, עם מי אני מדברת? שואלת, עם מי אני מדברת? מה שואלת, עם מי אני... בואו נראה את התוצר עד כה. אחר מכן, המורה שואלת, עם מי אני מדברת? כעת נעבור לאפקטס. ניתן להכיל צל על כל אחד מהאלמנטים. נעשה זאת על הטלפון, Drop Shadow. נעשה זאת על המחברת, Drop Shadow. במידה ותרצו לקצר את משך הזמן שמופיעה תמונה על גבי הסרט או להאריך את משך הזמן, השתמשו בקצוות, בלחיצה רצופה וגרירה החוצה תוכלו להאריך את משך הזמן, ובלחיצה רצופה וגרירה פנימה תוכלו לקצר את משך הזמן שהתמונה מופיעה על גבי ציר הזמן של הסרט. נאמר שבנקודה מסוימת אני רוצה גם להוסיף מוזיקה. אעביר את ראש הנגן למקום שבו אני רוצה להוסיף את המוזיקה, וכעת אלחץ בצד שמאל על קובץ הקול שטענתי מקודם. שימו לב שקובץ הקול התווסף בשכבה מספר 3 שבה הייתי, אוכל לגרור אותו לשכבה נפרדת ולהחליט היכן בזמן הוא התווסף. גם לגבי קובץ הקול, אוכל להיעזר במאפיינים שבצד ימין. לדוגמה, לקבוע את המהירות של קובץ הקול, עוצמת הווליום, למשל ארצה קצת להחליש אותו, להחליט האם הוא יהיה ברוורס או לא. באפקטים אוכל לקבוע שהוא ייכנס באמצעות פייד, כלומר בהתמוססות פנימה, ואבחר נגיד בסלו. אני רוצה לעשות את זה גם בכניסה וגם ביציאה, כלומר גם אינטרו וגם אוטרו, ולכן אבחר בבוט. כלומר, הקובץ גם ייכנס באיטיות וגם יצא באיטיות. נחזור אחורה ונקשיב לסרטון. לך. לאחר מכן המורה שואלת, עם מי אני מדברת? התלמיד מקליט בשורה התחתונה. עצרתי, ובמידה וקובץ הקול חזק מדי, אבדה שהוא מסומן בלחיצה אחת עליו, אעבור לאדיטינג, ואחליש עוד יותר את קובץ הקול. אקשיב שוב. תודה את שמו. וכעת זה נראה לי בסדר גמור. במידה וארצה להוסיף כאן כותרת טקסטואלית, אזיז מעט את הסרטון שלי ואוכל להשתמש כאן באזור הזה כדי להוסיף טקסט.
אעבור בצד שמאל לטקסט, אבחר את סוג הטקסט שאני רוצה, אלחץ עליו לחיצה אחת, אלחץ לחיצה כפולה במקום שבו יתווסף הטקסט, והקליד. אוכל לסמן את הטקסט, ובאמצעות המאפיינים שבצד ימין, לערוך אותו. כמובן שבאמצעות האנימציה אוכל לקבוע באיזו אנימציה הטקסט הזה ייכנס. לדוגמה אני רוצה שהוא ייכנס בפופ. בסרטון זה תלמדו כיצד ליצור צ'טבוט. אוכל לעבור לאפקטים ולהחליט שאני רוצה ליצור עליו גם הצללה. וכאשר אסתכל למטה בציר הזמן אוכל לראות שהטקסט התחיל מההתחלה. אוכל לגרור אותו מעט שיתחיל טיפה יותר מאוחר ולמשוך אותו עד סוף הסרט כדי שהוא יהיה לכל אורך הסרט. בואו נראה את התוצר שלנו עד כה. נלחץ על פליי. בסרטון זה תלמדו כיצד ליצור צ'טבוט באמצעות טופס של גוגל. בואו נראה דוגמה. בצ'טבוט מוצגת המורה, והיא אומרת לתלמיד, היי זו אני המורה, אם אתה רוצה אשמח שתשאיר הודעה ואוכל לחזור אליך. לאחר מכן המורה שואלת, עם מי אני מדברת? התלמיד מקליד בשורה התחתונה את שמו. במידה ואני מרוצה מהסרט שלי, ארצה כעת לשמור אותו. אלחץ כעת על אקספורט וידאו. אלחץ על Export with Watermark, היות אנחנו משתמשים בגרסה בחינם. נמתין לסיום תהליך העיבוד של הסרט. לאחר שתהליך העיבוד יסתיים, נלחץ על Download כדי להוריד את הסרטון אל המחשב שלנו. כמו כן, תוכלו ללחוץ על Copy Link כדי לשלוח קישור לסרטון לצפייה בו ישירות מהאינטרנט, או ללחוץ על Embed כדי לקבל את קוד ההטמעה. אלחץ על Download, ונמתין שההורדה תסתיים. כאשר אלחץ על הסרטון שירד אל המחשב שלי, אוכל לצפות בסרטון. שימו לב שאיכות הסרט היא 720 ולכן הסרט מעט מטושטש. אלחץ על Copy Link במקום זאת והעתיק את הקישור, אלחץ על Copy, ואוכל כעת להדביק את הקישור הזה בהודעת וואטסאפ, בקלאסרום, בגוגל טימס או בכל סביבה שארצה. במידה לדוגמה וארצה לקחת את הסרטון הזה ולהטמיע אותו בתוך סביבה אחרת, לדוגמה בג'ניאלי, לא אעתיק את הקישור אלא אעתיק את קוד ההטמעה. אלחץ על Embed, אלחץ על Copy וכעת אעבור אל ג'ניאלי. במרחב שבג'ניאלי אוכל ללחוץ בצד שמאל על Insert, לעבור ל-Other ולהדביק את קוד ההטמעה וללחוץ על Insert. שימו לב שהסרטון מועבר ישירות מתוך קאפווינג אל ג'ניאלי.